פעם בארבע שנים האזרח מדבר לקירות, ופעם בארבע שנים הם באים לדבר עם האזרח. הרבה מהשואה לא קיבלו שום דבר, שום עזרה מהשואה. כל האנשים שיושבים כאן, מלבד גברת לאה, שייכים למפלגות שיושבו בממשלה בשנים האחרונות. כלומר, כל הדיבורים שעכשיו תשמעו, הם יהיו מדהימים. אנחנו נעשה ונעשה ונעשה. למה לא עשיתם עד היום? כשיושב בן אדם מולכם, שבחייו הוא בחר, בתחילת חייו, לשרת את המדינה בגאווה ועד זה להצדיע לו. עד עכשיו, אני ביולי עד חודש, ואז בשלב אחר, אתה הולך לאסוף מידע כדי להשתמש על הלוח שלנו. אל תפריע. אל תפריע. אל תפריע. לא, אל תדאג. אל תדאג. אני מסתדר. לא פעם, היום, אורן, היום. אבל האיש הזה, האיש השפל הזה, בחר בשנים האחרונות, לאסוף מידע על הצבא ולפזר סיפורי בדעים ושקרים נגד צה"ל ונגד צבא הגנה לישראל ונגד הלוחמים. ומי שהולך ומסית נגד המדינה, אורן, הוא שקר וכזב. נתתי עדות לשוברים שתיקה שאני גאה בה. כל מילה שאמרתי, בוגדנים של אנשים שבוגדים במדינה בשביל כסף. מה אתה יודע בכלל על בוגדים? אתם בוגדים במדינה. אורן חזן שיושב כאן, הפיט לרצח של אוכלוסייה ערבית שלמה, חפה מפשע, וכשאני הכניתי את האוטו קודם ועברתי ליד בית ספר, בואו ניתן לו לסיים את הדברים. ואני מגיע לגבולות המדינה. אתה לא עושה שום דבר. כדי גם לא מגיע לדבר.